מתרגשים, אבל אנחנו רגילים, עצובים מאוד. עוזרים לעבודה, היה לבניתה, סוגרים על נסיכה, זה לא סוגרים בידידים. לפני שבשלade, בזמן קירוי אורות, לוקח חסונות, אליי מדומה, זה לא סוגרים בידידים. ולכן זה המסע ירד, אנחנו נימרד עד הפעם הבאה, עד הפעם הבאה. ולכן זה המסע ירד, אנחנו נימרד עד הפעם הבאה, עד הפעם הבאה. לפני זה אני מאמין וכמה גילים שלא סותמים בידידים. לפני זה נפלאתי, הסוף ורחובה, הסמן הגיבה וזאת האטובה שלא סותמים בידידים. ולכן זה המסע ירד, אנחנו